מי שנשאר בצרפת גוזר על נכדיו כיליון. כיליון. הנכדים שלו יהיו גויים. זה המציאות. זה המציאות. מי רוצה דבר כזה? ב-50 השנים האחרונות צמחנו, לא רק בצרפת, בכל העולם. מ-10% ל-65%. בקהילות הרפורמיות, ל-80%. גמרנו. נגמר הגלות. שמואל אליהו, שלום. שלום. ותודה שאתה מארח אותנו פה בירושלים. אתה רב של צפת, אבל אנחנו בירושלים, בלשכה שהייתה הלשכה של אבא שלך, פה בקריית משה. בעצם גדלת פה, כמה מטרים מפה. כן, כן. איך היה לגדול בבית של הרב מרדכי אליהו? הכי טבעי בעולם. כשאתה גדל בבית הזה, נדמה לך שככה כל העולם. עד שאתה מתבגר ומסתבר לך שלא. אבל זה טבעי, אם מישהו יחשוב על זה, זה מובן מאוד. נראה לך הכי טבעי שהאבא הוא אף פעם לא כועס, ואף פעם לא מבזבז זמן, ותמיד מאיר פנים. יש משהו אחר? אין משהו אחר. מתי ראית שיש משהו אחר? אני חושב, הייתי בן 5. ראיתי מישהו יושב קורא ככה עיתון, מתבטל מה שנקרא. אני מסתכל עליו כאילו ראיתי מישהו מזנב, לא יודע, מסתכל עליו ככה, ועיניים כאלה בוהות. והוא כנראה קלט אותי. מה אומר, אתה חושב שכולם כמו אבא שלך? לא. אבל לאט לאט הבנתי שזה אחרת. מספחים הרבה סיפורים על אבא שלך. יש גם כמה ספרים שיצאו על סיפורים של אנשים שראו את הרב שעושה ניסים. אתה היית עד גם לזה? זה שוב אותה תשובה. זה נראה לך טבעי שזה הכל קורה. כאילו, למה לא? אתה מתפלל, אז למה שזה לא יקרה? כאילו, יש אפשרות אחרת? זה לא נראה ניסים. לא גדלנו בתוך ניסים. ממש לא. באופן טבעי אתה רואה שהרב עוזר לאנשים. ושתבין, בעיני בני המשפחה, אם היית שואל, הניסים זה לא העניין. ממש לא. דברים אחרים הם הלפיד, האור. כמו מה? שזה דברים שאתה גדול איתם ואתה לא, אתה לא ממקד אותם. אני אתן לך דוגמה. הרב מעולם לא אמר לנהג שלו, תפתח מזגן, תסגור את המזגן, תפתח חלון, תסגור חלון. אבל אם נוח לו החום הזה, למה שאני אקרר לו, חמם לו? היה פעם סיפור שהיה איזה נהג מחליף, והרב תפס את הדלת, והנהג, אני לא שם לב, הוא סגר את הדלת על היד של הרב. והרב לא אמר מילה. זה לא נעים לסגור דלת על האצבעות, אני רק חושב על זה, אני מצטמרר. אפילו לא אמר איי, הוא פתח את הדלת, הוציא את היד, סגר, אני הולך לקח את היד, העיקר שהוא לא ייפגע. הוא קיבל את התואר של אביהם של ישראל. אתה יכול להסביר למה? שהיינו פה בהלוויה, אחי הגדול אמר לי, אתה רואה פה את כל האנשים האלה? בוכים וזה. כולם הרגישו כמו הבנים שלו. ופתאום ככה, אתה יודע, זה נוחת לך הבנה. ראינו שהוא ככה מתייחס לאנשים, לכל אחד כמו בן. ובכי אכפתיות ומאור פנים ותשומת לב ופינוי זמן והכל. אבל אף פעם לא הגדרנו את זה ככה לעצמנו. וככה בהלוויה, אחי הגדול אמר לי, כולם הרגישו כמו בנים. אז זה לא קשה לחלוק את הבא שלך עם כל העם ישראל? זה יצא הפוך, זה מכפלות כוח כאלה. זאת אומרת, הוא לא אהב אותנו פחות, ולא היה לו זמן פחות בשבילנו בגלל זה. למרות שאם אתה מסתכל על בעולם, בעניינים של העולם הזה, לפי דקות ושעות, אולי זה פחות, אבל אנחנו הרגשנו רק יותר, לא פחות.
אם הייתה, אני צריך להגדיר בכמה מילים את, את התורה או הירושה של הרב. אי אפשר? אולי אביהם של ישראל. כן. שאכפת לו מכל עם ישראל, אכפת לו מכל יהודי, אוהב כל אחד. את התורה הוא היה אוהב. זאת אומרת, אף פעם לא הרגשנו שתורה זה עול, או שמצוות זה עול, או משהו שהוא עול, שתפילה זה עול, שסליחות זה עול. כלום. זה הכל היה מלא אהבה. גם היחס לכל יהודי היה כזה, לארץ ישראל היה כזה. קשה להגדיר. אני רוצה שנדבר על נושא שהוא חשוב לך, ובאמת זה, באמת יכול להיות שזה קשור למה שקיבלת מהבית, זה נושא הפגיעות המיניות במגזר החרדי והדתי. אתה הקמת בדין מיוחד לנושאים האלה. אתה יכול להסביר לנו למה? קודם כל ראיתי שאבא מטפל בזה. כן. אני ראיתי, אומנם דברים שהצנאה יפה להם, אבל ראיתי כמה פעמים, כמה פרשיות שהוא טיפל בהם. ואתה יודע, שוב, אתה גודל עם זה, אז אתה תופס את היחס הנכון, את הפרופורציה הנכונה. בפועל, כל פעם שנפגשתי עם דבר כזה, אתה לא יכול לשתוק, כי זה הכאב שאדם כזה עושה, שפוגע אחד עושה, הוא בתורה שווה ערך לרצח. אם האדם כזה יכול לרצוח 10 נשים, או ילדים, או נערים, או משפחות, או 20, או 30, ואם אנחנו מתייחסים על זה בשוויון נפש, אז אנחנו נותנים יד ל... איש משחית, רוצח המונים לצורך העניין. זה אפשר, אם אנחנו רק מגלים את האוזן נכון ואת ה... ולא מפחדים מכל הרעשי רקע, אפשר לעצור את זה. זה עובד, פשוט זה עובד. הייתה פרשה שבאמת זה היה את כל המדינה לפני כמה חודשים, אנחנו לא נחזור לפחתים, אבל אתה זוכר איזה התחיל? זה התחיל לפני כמה שנים, כששמענו שמועות כאלה, ולא הצלחנו לאמת אותן. זאת אומרת, לא היו לנו נשים שהעידו ואמרו, חיים ולדר פגע בנו. אבל ידענו שיש הרבה התרחשויות סביבו. בית דין לא יכול לפעול על פי שמועות. לפני שאנחנו ישבנו, התפרסמה כתבה באחד העיתונים על זה, וזה נתן אנשים אומץ לבוא להעיד. הגיעו לבית הדין, העידו שורה שלמה של אנשים. התברר שזה נכון למעלה מכל ספק. קראנו לו. אבל זה מה? זה המילה שלהן מול המילה שלו? זה לא רק מילה. יש מילה, יש פסקי בדין שנעשו בעניינו. יש תכתובות, יש הקלטות, יש הרבה מידע תומך לעדויות. אבל זה גם לא מילה מול מילה. זאת אומרת, אם יש 20 נשים מול אדם אחד, זה לא מילה מול מילה. 20 נשים לא... אין פה ספק שזה היה. ומהר מאוד הבנתם שהוא עבר עין מין סדרתי. כן. הרבה יותר נשים ממה שפגשנו. והוא לא היה מוכן לשום צעד, רק לאיים עלינו. זה לא פתרון, מה זה אתה מאיים עלינו. בוא אני מצליח הפתרון, יש דרך תיקון. תפצה, תתקן, תעשה מה שצריך לעשות. הוא לא הסכים לעשות, התאבד, ברוך השם. אבל אתה אמרת שצריך לדבר על זה, וזה כאילו זה מאוד פשוט, אבל אנחנו רואים שבחברה החרדית, הדתית, יש עדיין קושי לדבר על זה, על הנושאים האלה. נכון, כי זה נושאים שהצנאה יפה להם, וגם אנחנו לא כל דבר מפרסמים. רוב המקרים אנחנו לא מפרסמים, אבל בעקבות הסיפור הזה של ולדר, יש הרבה יותר הנכונות ברבנים החרדים לטפל. יש לנו כעת פרשה של משה יזדי, גם כן עוד חצוף כמו ולדר, שבנושא הזה... היה פעם פסקי דין של הרב יעקב יוסף, הוא לא שמע להם. עירבנו את הרבנים החרדים בבני ברק, הם נתנו לנו גב מוחלט לטפל בו ולהוקיע אותו ולנדות אותו ולהחרים אותו בצורה הכי חריפה. ברוך השם, יש עכשיו שיתוף פעולה טוב. אתה אומר שיש שינוי היום, פח. זה נובע מהפרשיות, מהחינור? יש שינוי כי אנשים מבינים שזאת הדרך. חשבו פעם שהפתרון הוא בהצנאה, היו מבינים שהפתרון הוא דווקא ב... בחשיפה. ומה אתה חושב שצריך, איך צריך להסביר לילדים כדי לגלות אם מישהו פגע בהם או משהו כזה? ברגע שיש אוזן קשבת ויש רגישות ויש עין בוחנת לראות מה קורה עם הילדים, זה כבר חצי דרך, גם אם מקשיבים לילדים ומאמינים לילדים, מגלים כלפיהם אמון ולא אומרים להם, תשתקו, אתם משקרים, אתם מדמיינים, זה לא יכול להיות.
אז ברגע שהילדים מרגישים שיש אוזן קשבת, הדברים צפים, נחשפים והבעיות נפתרות. אני רוצה לדבר עכשיו על נסיעה שהייתה לך לפני כמה שבועות בצרפת, פגשת שם את הקהילה היהודית בצרפת. איך אתה יכול להגדיר אותה? מה אתה יכול להגיד עליה? מצד אחד, התאהבנו בהם. הם אחים שלנו. זה שהם גרים בצרפת ולא בצפת או בירושלים, זה לא פחות אחים. אולי זה יותר אחים, אחים רחוקים שלא פגשנו, וממש הרגשתי גלי האהבה שמצפים אותי כלפי כל אחד מהם שפגשנו. מצד שני, לא הבנתי מה הם עושים שם. יש שם כל כך הרבה אנטישמיות, כל כך הרבה מוסלמים, כל כך הרבה פחד, וכל כך הרבה התבוללות. בשביל מה? יש לך פה ארץ מבורכת, כל כך ארץ ישראל, כל כך הרבה ברכה, כל כך הרבה תורה, כל כך הרבה ביטחון. מה אתה עושה שם? אנשים אומרים שבצרפת זה קשה לעשות הפחדה. אתה יהודי, אז אתה הולך לבית ספר יהודי, אתה חי בקהילה. פה בישראל, כשאתה מגיע, אז אתה פוגש יהודים שהם פחות דתיים, חילונים, כל מיני תרבויות שהן קצת שונות, אז זה מבלבל אותם לפעמים. זה דמיון גמור. 67% מילדי צרפת מתחנכים בבית הספר כלליים של הצרפתים, אפילו לא בית הספר יהודים. רק 30% וקצת מתחנכים בבית הספר יהודים. זה מסלול שלם של כל כמעט 70% להתבוללות. הוא גודל עם גויים, מתחנך עם גויים, לומד תורה של גויים. מה הסיכוי שהוא יישאר יהודי, שיעלה לארץ ישראל, שיישאר, הוא מתנתק מהעם יהודי. 65% התבוללות בצרפת. זה אסון. זה פשוט אסון, זה תוך דור או שניים הם נעלמים. בעולם יש קהילות שלמות שנעלמו כבר. אנחנו יודעים מה קורה. אני ראיתי בית הכנסת בדרום אמריקה, ובמרכז אמריקה, ובצפון אמריקה. שהיו פעם מאכלסים קהילות ענקיות של מאות ואלפי אנשים, היום הם ריקים, שוממים. מתי הם בטקס נמכרו בארצות הברית עכשיו? כי הם התרוקנו מתושבים, כי כולם התבוללו. ב-20 שנים האחרונות. זה שערוריה. זה לא יאומן, וזה מה שקורה בכל מקום בעולם. וזה מה שיקרה בצרפת. אז מה אמרת להם? לעלות, רק לעלות. אבל לעלות צריך עבודה, צריך פרנסה, צריך דירה, ולפעמים החיים פה בישראל הם קשים. לא לפעמים, זה תמיד כך. זה תמיד. כשאברהם אבינו עלה לארץ ישראל, התורה אומרת בתחילת פרשת לך לך, היה לו קשה. היה רעב בארץ, לא כיבדו אותו, לקחו את שרה, ירד למצרים, סדום ועמורה, לא היה קל. רבי שמעון בר יוחאי אומר, ארץ ישראל זו מתנה טובה, כמו תורה, כמו עולם הבא, נקנית בייסורים. כל מי שלא ירצה אומר, השלב הראשון הוא קשה. אף אחד שלא יהפוך אותו לגן עדן של ורדים. אבל אחר כך יש ברכה עצומה. הכלכלה של ישראל היום צומחת ושבצרפת יורדת. איך אני יודע? אמרו לי אנשים, פעם היית מוכר דירה בפריז, 4 חדרים, קונה 4 חדרים בירושלים. היום אתה מוכר דירה 4 חדרים בפריז, אתה קונה 2 חדרים בירושלים. אמרתי להם, בעוד 10 שנים, תמכור 4 חדרים בפריז, תקנה חדר אחד בירושלים. למה? כי הכלכלה הישראלית עולה, השקל עולה, השקל התחזק מול היורו ב10 שנים האחרונות בכמעט 40%. היורו יורד, השקל עולה, וזה גם ימשיך, כי איך התורה אומרת? אז תקפוץ על העגלה עכשיו, לא מאוחר מדי. אבל לזה צריך להתכונן גם, לעלות. זה לא עושים את זה ככה. אבל מי שחושב להתכונן זה 20 שנה או 50 שנה, הוא טועה. מתכוננים, 50 שנה. ההלכה אומרת שאם יש לך אונייה שיוצאת לארץ ישראל מצרפת, ביום שישי, ואונייה שיוצאת ביום ראשון, האונייה של יום שישי תשוט בשבת. האונייה של יום ראשון תשוט רק בימי חול, תיסע ביום שישי. אפשר להחלל שבת. ולמרות שהאונייה תיסע בשבת ותחלל שבת. למה? אל תפסיד יומיים בחוץ לארץ. תהיה יומיים קודם, כל שנייה שאתה בארץ ישראל, אתה עושה מצווה. מי לא רוצה את מצווה? לשמח את השם יתברך. משמח ציון בבניה. מי לא רוצה? אז מה צריך לעשות כדי שבאמת היהודים היקרים מצרפת יבינו את זה? להבין שמי שנשאר בצרפת גוזר על נכדיו כיליון. כיליון. הנכדים שלו יהיו גויים. זה המציאות. זה המציאות. מי רוצה דבר כזה? יעבדו מעם ישראל. 2000 שנה שמרנו על היהדות שלנו. אתה עכשיו בצרפת, 65% בעלות, זה כיליון. לפני 50 שנה לא היה דבר כזה.
היה 5%, 10% בוללות. הנכדים היו יכולים להישאר יהודים. ב-50 השנים האחרונות צמחנו, לא רק בצרפת, בכל העולם. מ-10% ל-65%, בקהילות הרפורמיות ל-80%. גמרנו, נגמר הגלות. יש תפקיד חשוב לרבנים גם בצרפת אז. הרבנים בצרפת צריכים לעשות מה שכתוב בתורה. והתורה אומרת, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרובה אקום, שיש בזה נפילה רוחנית, ולא ידור בחוץ לארץ, בעיר שרובה ישראל. שכל מי שגר בחוץ לארץ, כמי שאין לו אלוה. ומי שגר בארץ ישראל, כמי שיש לו אלוה. זה גמרא במסכת כתובות. כל רב צריך לצלם את הגמרא הזאת, לשים אותה על הקיר בבית שלו, ולקיר בבית המדרש, בבית כנסת, שכולם ידעו. זאת ההלכה, זאת התורה. אנחנו עושים משהו שלא התורה, כתוב בתורה, זה התורה, זו האמת, זה מה שצריך לעשות. זה נשמע פשוט, אבל במציאות זה קצת יותר קשה. כשסבא שלי עלה לארץ ישראל, הוא איבד את כל רכושו. אבל לא רק סבא שלי. כל מי שאל אותו בארץ, יספר לך שכשהוא עלה לארץ, איבד הרבה. יש כאלה שאיבדו גם את הילדים שלהם בדרך, את עזבו את קברות אבותיהם בדרך, איבדו משפחתם בדרך. זה לא קל היה לה. כל מי שעלה לארץ עלה בקושי. מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר, זה אמת לאמיתה. ארץ ישראל נקנית בייסורים. עם זאת, אומרת התורה, למרות שיש ייסורים רוחניים ופיזיים וכל דבר אחר, זה מה שצריך לעשות. בסוף אתה יכול לברך את הצופים, אולי במיוחד הצופים שמסתכלים ושרואים אותנו בצרפת ובחוץ לארץ. אנחנו אוהבים אתכם אהבת נפש. אתם האחים הכי אוהבים שלנו. אנחנו מברכים אתכם שיהיה לכם כל הברכות מארץ ישראל. יברכך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך. וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אנחנו מברכים אתכם שיהיה לכם רק טוב, רק שפע, רק ברכה, רק שמחה, רק הצלחה, רק קדושה. נכדים טובים, ילדים טובים. ברכת השם עליכם, ושתזכו, תזכו לעלות לארץ אשר עיני אדוני אלוהיך הבא, מראשית שנה ועד אחרית שנה. באהבת עולם, בזכות אבא, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, בזכות כל הצדיקים. תזכו להמשיך את דרכו של אברהם אבינו. אמן ואמן. אמן. הרב שמואל אליהו, תודה רבה.